הגמרא שבני התרא צריכים בזן סמוכים, שסמיכה איש מפי שעד מאיש רבינו. זה קשר להיות, אלה המשפטות השסעם שלפניהם, לא לפני הדייטס, שצריכים דווקא בזן. אבל אז איך בזמן הזה דנים? אומרת הגמרא, יש לי חוסי כבדין. אנחנו עושים השליחות של הקדמונים. אז יש פה שאלה, פשטס אומרים הפוסקים שליחוסי זה סור דרבונו, זה לא מן התרא שאפשר לעשות שליחס, אלא זה דרבונו, זה צריך שכל הפסקים זה רק מדרבונו. אז הקשה שלהם, איך, זה הנסיבס הראשון, איך מקבלים גרים? הרי גר צריך גם כבזן, אלא מה שליחוסי כבדינן, אבל זה, אם זה מן התרא, לא מועיל שליחוסי. אז איך מועיל הגירוס? ככה נסיבס מתקשר, נסיבס הראשון. אז אפשר היה לומר ששליחוסי יכול להיות מנתיר, תלוי מה בדיוק המשמעות. זה שהתורה רצה סמוכים, אז מסתבר שיש בזה היגיון, הסמוכים הם מתום מתלמידי חכמים, קיבלו סמיכה, אז אפשר לסמוך על פסק שלהם יותר מאשר אנשים שהם לא עושים. לא תמיד, לא סמוכים. אז מילא סמוכים זה רק דרבונו. אבל מה יהיה בדבר שבדין לא פוסק, לא, אין שם עיון של פסק, אלא ככה צריך להיות בזן. נאמר, הדין הזה של גר צריך להתגייר בבזן. זה לא שבזן פוסק שם איזה הלכה. אמנם יש הלכות בגירוס, אבל לא זה, לא זה המטרה של הבזן לפסוק שם הלכות. אלא ככה הצורה, ככה הצורה של הגירוס, מקבלים בבזן. בבזן מקבלים מצוות, אז זה גר. אז יכול להיות שהשליחוסיו הזה, זה כן מועיל מן התרא. שליחוסיו שאתה לוקח אחד שלא סמוך, ואתה אומר, זה שליח שלי, אז הוא לא סמוך, יכול שליח שלך, התורה רוצה שהדיינים יהיו סמוכים. אבל בבזן, גירוס, שם אין בזן תפקיד לפסוק הלכה, אין שם ספיקות. במקרה יש ספק, אז זה גם כן, אז רב יפסוק, בכלל לא ראיה שצריכים על זה בזן. הקופונים, אז במקרה קרו, אפשר להגיד ששליחוסי זה מן התרא. כך היה מקום לומר בסבורה. אמנם הנסיבס לא אומר את זה, אבל בסבורה היה מקום קצת לומר את ההיגיון הזה. אבל למעשה, יש פה עוד בעיה, עוד ראיה. רמב"ם אומר, יוחס איסור הביא, היה על די תחושש, ששלמה המלך נעשה אנשים נוחיות, שימשן, שעזר לכלל ישראל, לקח אישה גויה, ולעשה את הדבר כך, שבית דוד ושלמה לא קיבלו גרים, שהם לא עשו, לא התכוונו שהם שמיים, התכוונו בגלל שיהודים היה טוב, אז הם רצו להיות יהודים. אז לא מקבלים אותם. ואף על פי כן, היו בית דין של אדיוטות, מקבלים אותם, גיירים אותם. ואחר כך, אם הגירות טובה או לא טובה, אז חיכו וראו מה שבסוף. אבל כבר הרמב"ם כבר אומר בפירוש, שגם בבית דוד ושלמה היה גיירים שלא לא, לא, לא בדייטס. אז זה כבר לא שייך שליחוסי, שליחוסי שאין. אבל אם יש, אז מה, לא עושים שליחוסי. ‫בפרט שעשו לו טוב. ‫אלא זה מראה שזה מכריח ‫שהרמב"ם סובר כאן סברה אחרת. ‫וסברה כזאת נמצאה בתוספות. ‫יש סברה, הגמרא אומרת שגר, ‫אחד מהדברים של גר, ‫שהוא צריך, שהגר צריך לשים ‫גם קורבן. ‫כמו שאבותינו נכנסו ליהדות, ‫עד אחד מהדברים שנתנו גם קורבן. אז ככה זה, כדי להיות יהודי צריכים גם קורבן. אז אומרת הגמרא, אם כן, בזמן הזה, איך יכול להיות גרים? בזמן הזה, שאין לנו קורבן, לא מכירים קורבן. אומרת הגמרא, כתוב לדרוסיכם. שגר, יש לדרוסיכם, יש גר, אז בהכרח, אם לדרוסיכם יש גר, מוכרחים להגיד שגם בלי הקורבן הוא נהפך ליהודי. אחרת לא קיים דירוסיכם.
אז יש שאלה באמת איך הפשט, אם הפשט היא, בזמן שבית המקדש, אז צריך, אז צריך קורבן, אבל אם בית המקדש לא צריך קורבן כדי להתקיים דרך שכם, או שזה מראה שלא צריך, שזה לא מעכב הקורבן, התחילה צריך קורבן. מזה שהרמב״ם אומר שמידו ודשתם הגיע, אז התגיירו בפני בן של הדייטס, משמע שהכוונה שגם במי דוד לא צריך, לא צריך בהסדר. וסייכם אומר שגר יהיה לכל הדורות. אז אם גר צריך להיות בכל, יכול להיות בכל הדורות, בהכרח שלא צריכים, שזה לא מעכב, לא קורבן ולא סמוכים. הכוח, אז הרמב"ם הכוח הולך עם דעה כזאת, אז זה כבר לדעת סייכם, כבר לא קשה הקושה. יש עוד שאלה. מה הדין אם אנחנו עושים דרס, שליחוס היו, אבל הם עושים שלא כדין. למשל, הם מקבלים, הם עושים שליחוס היו, והם פסקו, דאביס הלוי רוצה לומר את זה, שהדין הזה, שבזמן הזה אפשר לגרש בעל גרשו בעל כוחו, אז מכיוון שבזמן הזה לא מגרשים בעל כוחו, זה בגלל תקונס גרשם. אז לעבור אבינו גרשם, לא אבינו גרשם, אלא לעבור, זה כבר דיברנו אז בריחס, שרש"י אומר בהתחלת סנהדרין, שמה שהתורה אמרה, שמשנה הראשונה מדברת כמה צריכים על כל דבר, אז על מיון, אדם, אישה שקידשה את ביתה, אף שקידש את ביתה צריכה גט, אבל האישה שקידשה את ביתה לא צריכה גט, אלא קידוש של מיון. אם היא מעיינת יוצאת, זה לא קידוש של מנתרת. אז רש"י אומר, למה אסירים שלושה, שתמעיין לפני שלושה, למה לפני שלושה? אז אומר רש"י, כל דתיק רבונו כאין דרייסתי. מה הכוונת רש"י כאין דרייסתי? על איזה תקנה רש"י מדבר? פשטס לומדים שרש"י התכוון לגט, שגט צריך שלושה. כל התיק רבונו כאין דרייסתי, כמו שבגט צריכים שלושה, אז גם במיון צריכים שלושה. אבל זה פלא, לא שמענו שגט צריך שלושה. כולם מתקשים בזה, אני אגיד אומר שגט של נשוא אולי צריך באיזה. אבל אפשר לומר, אז אביש הלוי אומר תירוץ כזה, שזה שאפשר לגרש בעל כוחו, איך אפשר לגרש בעל כוחו? אז הכוח לגרש בעל כוחו, זה בא, אומר, וזה השאלה, איפה כתוב בתורה שהבעל יכול לגרש בלי הסכמת האישה? איפה לא יודעים את זה? רש"י שואל את זה בתור קושיה. ושיש לנו כלל, כל נסיני צריך להיות מדייטה, לא בעל כוחו. למשל, אדם אומר, עושה משהו, מתנה או גט, על מנת שייתנו לו, שייתן כך וכך. הוא נתן ולא רצו לקבל. אז זה שאלת הגמרא, אם נסיני בעל כוחו, שמי נסיני, התקיים התנאי, הוא נתן בעל כוחו, או שלא, נתינה צריכה את מדייטה. אז הגמרא נשארת שנסיני בעל כוחו, לא ישמי נסיני. אז שואל הרשב"א, אם כן, אז למה אפשר לגרש אישה בעל כוחו? כתוב בתורה, נתן בידה ונתינה בעל כוחו לא ישמי נסיני. אז איך התקיים הגט? איך התקיים גט של אישה בעל כוחו? הרי חסר כאן נתינה, כך שואל הרשב"א. אז הרשב"א אומר תירוץ. מה התירוץ של הרשב"א? הרשב"א אומר תירוץ. כשנסיני בעל כוחו, לא ישמי נסיני, כשאתה רוצה לזכות משהו מהפלואין. פלואין נתן לך מתנה, בתנאי שתעשה, שתיתן כך וכך. הוא נתן, אז הוא נתן והוא לא רצה לקבל, אז זה נסיני בעל כוחו. זה אני אומר, נסיני בעל כוחו, לא ישמי נסיני. שהרי אתה, על ידי הנתינה אתה רוצה לזכות במתנה שהוא נתן לך, זה לא ישמי נסיני. אבל אם אתה לא רוצה לזכות שום דבר,
אז, אז אין, אין כזה כלל לסינם אלכוהול יש בנסינם. אז אם אדם אומר גט, הרי זה גיתוך, אמנת שתיתן לי כך וכך, ונתנה לו בעל כוחו, או בנתן בידה, נתן לגט בעל כוחו, פה סינא בעל כוחו שמיני סינא. למה? כי שהוא לא זוכים שום דבר ממנו. זה מצינו לבאר שבעצם בגט, גט בנוי ככה. אדם נושא אישה, אז מצד אחד הוא זוכה זכויות באישה, כל מיני חיובים שהאישה חייבת לבעלה, מצד שני, הוא מתחייב לאישה, או חיובים שיש לה בעל האישה. זה חיובים. אז אפשר לשאול ככה, החיובים שהבעל חייב, כתוב בתורה, שיר אקסוסו ואינוסו לא יגרו. שיר אקסוסו ואינוסו לא יגרו. אז התורה חייבה את הבעל לתת שיר אקסוסו ואינוסו. אבל הזכויות של הבעל באישה לא כתוב בתורה. אין זכר בתורה שיש לבעל זכויות באישה. מה התשובה? הגמרא אומרת שלא חל הנדר אם אדם אישה אוסרת את עצמה על הבעלה. היא משובלת, אם כן, אז איך זה יכול להיות? אז התשובה היא, הזכויות שיש לבעל באישה בא מהקידושין. שזה קידושין, הוא קידש אישה, אז הוא זכה בה בכל דברים מסוימים. מזה בא הזכויות, מזה בא הכוחות שהבעל יכול להכריח את אשתו בדברים מסוימים. אבל מצד שני, האישה זוכה בבעל, זה אין קידושין. הרי הקידושין, האיש עושה את הקידושין, קונה באישה, לא הפוך. אלא זה התורה החייבה, אשר קידושין אינו עושה לאיגרו, זה התורה החייבה. יוצא שיש הבדל. הזכויות של האישה לבעל, זה המעשה קידושי. הזכויות של האישה בבעלה, זה חידוש התורה. אז האדם שנותן גט, אז אם רואים מה שכתוב בגט, רואים שהוא לא בא לומר לבטל את הזכויות של האישה בבעלה. זה אין זכר בגט. אלא להפך, הגט בא לבטל את הזכויות שיש לו באישה. אז מילא, זה פשוט, הזכויות שיש לבעל באישה, זה הרי שלא יכול לוותר עליהם. ממילא פקע הזכויות, שהתורה אמרה רק שהאישה יש לה שיבודים כלפי בעלה, אבל אם כל זה אם הבעל יש לו, כל זה שהבעל זכה באשתו, אז האישה זכה בזכויות בבעל. זה התורה הסיקתה. אבל אם הבעל ביטל את הזכויות שיש לו באישה, ממילא בטלו הזכויות של האישה, אבל זה כבר לא שהוא מבטל. אז ממילא בזה אומרים, שחיה, זוכן עוד, נסינה בעל כוח שמי נסינה, במצב כזה, שהוא לא בא לבטל את זה, הוא בטל רק את שלו. ממילא התבטלו את זה, כך נכון אביהו ברשב"א. אבל הפריחודש אומר לו ככה, יכול לשומר פירוש אחר, יכול לשומר כתוב בשילחה מביסוי, משמעותו בעל כוחו. אז לפי זה אפשר להגיד ככה, לפי השילטס, לפי הפריחודש שבשילחה מביסוי, זה עושה כוסו, אבל צריכים בזן, נכון, יש אדם זכות בעל כוחו, אבל זה לא, זה צריכים, רק בבזן אפשר לנצל את הזכות הזאת, לא יכול לעשות לבד. אז אם בזן רוצה לבצל, שיוכל לגרש בעל כוחו, אז זה מה שרש אומר, כן, אז זה הבשר לב אומר. מה שהפוסקים אומרים, שלגרש בעל כוחו צריך בזן, זה זכות הבעל לגרש בעל כוחו. אבל זה רק זכויות האלה, יש זכויות שרק בזן פוסק אותן. בלבד בלי בזן אי אפשר. ולכן, אז הוא לא יכול, לכן בעל כוחו זה רק בבזן, בלי בזן לא יכול. אז איך היום עושה בעל כוחו? זה רק שליחוס היו. אבל אם רבי נגרשון תיקן שלא לגרש בעל כוחו, אז זה לא שליחוס היו.
ככה בית הלב אומר, שלורסיים שעושה דבר, אבל דבר שאסור לעשות, שברבי גרשם, לעבור רבי גרשם הזה, לא אומר לשלורסיים, ממילא צריכים הסכמה. אז אם אומר ככה, אז אפשר להבין כמו מה שרש"י אומר, כל תיק רבון כאין דרייסא תיק, שזה הולך על ה... על, שזה הולך על הזכויות ש... לבטל את הזכויות שיש לאיש, שיש לאישה, זה רק בזדן. אבל, אבל, אבל בלי, בלי הפירוש הזה, אז אני אומר שבעל כוחו זה בכלל לא צריכים חידוש, בגלל שהוא לא בא רק לבטל את הזכויות שלו, ממילא פקעו הזכויות של האישה. כך אפשר היה לפרש את הדבר. ממילא, הקופונים, אז אם עושים דבר שלא כדין, אז אי אפשר לעשות שליחותיי, זה פשוט. מה שהיה שליחותיי, שליחותיי עשו אותו, שליח לעשות דברים, דברים שלא נכונים, זה אין שליחותיי כזה. אבל לפי זה יש להבין. זה כתוב בדין, ישב בשבת, ודם בשבת. אז כתוב שאף פעם שעשו אבירה, אבל אף פעם כן הדין קיים. אז השאלה למה? אם עשו אבירה, למה הדין קיים? אז זה מראה שאם זה שליחוסייו, אז אפילו עושה דברים לא נכונים, לא מבטל השליחוסייו. אבל זה לא קשה על הביס הלוי. הביס הלוי מדבר שהפסק עצמו סותר לא כדין. הפסק עצמו שאפשר לגרש בעל כוחו, זה סותר את הדין של רבני גרשם. אבל לדון בשבת זה עבירה צדדית, זה לא שזה הפסק עצמו דוחה ומבטל את הדין. אז מילא אפשר להגיד שהרב מסובר שיש לחוסי שמועיל בעל כוחו מצד, שמועיל בעל כוחו מצד שלחוסי. אז זה רק, בסלבי זה רק לפי המהלך של, של הפריחות, שיש חידוש, שיש חידוש שאפשר לגרש בעל כוחו בשלחו, אבל לא מצד הסבור שאמרנו. אז מילא, אם כן, אז צריך אבל לפסוק את זה בבזן, לא, לא נאמר שלחוסיו. אם נגיד שלחוסיו זה פירוש, זה מראה שאפשר בעל כוחו לדרוסיכם, אז גם אם עושה פסק נכון, זה יהיה. אבל זה הכל אם הלא נכון הוא באווירה צדדית שיושבים בשבת. אבל אם הלא נכון הוא שעצם הפסק לא נכון, שגירו לא לשם שמיים, זה כבר עצם הפסק לא נכון. אז על זה כבר לא יועיל הסברה שיועיל הגט. זה רק אם אני אומר על דרך, על דרך של ה... על, על הדרך ש, שאמרנו ש, ש, שאפשר לגרש בעל כוחו מדין, אז, אז זה התורה, אז זה אנחנו אומרים, שצריך כדין, אם זה לא כדין לא מועיל. אבל בגירוס, אפילו שלא כדין, לא, לא, לא ברור שלא כדין ממש, אני לא יודע, אבל אם לא צריכים שליחוסיו, אז זה מועיל בכל מקרה. כך אפשר לפרש את החשבון עם, עם, עם השליחוסיו. זה כל, כל החשבון הזה. טוב, אבל זה דין שהרשב"א אומר על זה, שאפשר... כן. העניין הזה לגרש בעל כוח, אז, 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 אז בסלבי אומר שיש... שאם עשה שליח, אז אין שליח לדבר אוויר. אם עשה שליח לגרש בעל כוחו, אז אין שליח לדבר אוויר. ככה נדבי יודע אומר, והקסיסס חולק עליו, הקסיסס אומר שהרי יכול להיות, הרי יכול לגרש בדייטה, עושה את השליח. לא דווקא בעל כוחו, עושה את השליח שיגרש. כיוון שיכול לגרש בעל דייטה, זה אפילו לגרש בעל כוחו, זה כבר לא לשליח. זה כבר לא, לא בטל השליחות, זה ככה. ‫האקסייס עליו. ‫השליחוסי קו דינן, ‫זה ה... ‫תלוי אם יש... ‫יש קינן או לא. ‫אז מה...
חשבתי שאולי זה מדויק קצת בדוגמאות שיש בגמרא. הגמרא אומרת, אם אדם יגרש את אשתו, הוא יכתוב חוץ מירושה. זה משאיר את אשתו. אז זה לא מועיל, זה חסר בקריסוס. קריסוס צריך להיות שאין שום קשר ביניהם אחרי הגט. אבל פה ישיר קשר. אבל בגמורה אין אף פעם איך תמצא שיהיה מדובר שהוא מגרש או משאיר את הזכויות שיש לו באשתו, זה הוא משייר. זה הכל זכויות שיש לבעל באשתו, זה הוא משייר חסר בקריסוס. אבל זה שמשייר זכויות שיש לאישה ובעלה, לא, אין זכר בגמרא. לפי הרשב"א זה מובן מאוד, וזכויות כאלה, אם הוא יכתב גט, שיבטל את הזכויות שיש לבעל באישה, אז זה בוודאי לא יכול, נסיני בעל כוחו לשבי נסיני. אבל אם הוא עושה, אבל אם הוא יעשה ישיר זכויות שיש לאיש, ואשתו, זה חסר בקריסוס. אבל אם הוא משייר שיש בבעל באשתו, זה כבר לא חסר לשליחוס היום. אבל הגמרא בכלל לא ציירה ציור כזה. משמע שזה פשוט שלא יכול. יש זכויות של האיש, צריך לבטל, אחרת איך ייתן את הגט. סיני בעל כוח לא יש בני סיני. אבל את הזכויות, שיש לה אישה בבעלה, זה לכאורה היה יכול להישאר. מצד שחסר בקריסוס, כן. אבל כל החשבון זה שהתורה נתנה זכויות לאיש, אם יש לו אישה, אבל אם לאישה כבר אין לו זכויות, אז מי לפקע? טוב, זה מה שרצינו לבאר את החשבון עם שליחוסיים.